שיר פרידה, כתבה ריקי זקן. יש רגע בו צריך להיפרד, לחבות את האור, לסגור את הדלת. יש רגע של פרידה, משם עלינו להמשיך לצעוד, אלא לא נודע. סיימנו דבר שהיה נהדר, כעת נדהר, אלא מחר. קראנו את הספר הזה במתינות, היינו במתח, לפעמים איבדנו סבלנות. נהננו מכל פרק, למדנו המון, כעת אנו מוכנים לשיר סיום ופזמון. נחזיר את הספר לספרייה ונתכבד בסוכריה, הפרידה מתוקה ולנו מחכה עוד דרך ארוכה. את הדלת הזו אנו נועלים בשמחה, על הדלת החדשה יש שלט כיתת הצלחה. ניפרד בחיבה, ניפרד בחיוך, הצלחנו לעבור באור, וגם כשהיה מעט חשוך. פרידה אותנו, לא תבלבל, נחושים אנו, קדימה, להסתכל, ולדבר הבא נצעד, עם צחוק, מתגלגל. נאמר תודה שהיה מתוק ולפעמים מעט מר. נאמר תודה שנגמר. סיימנו דבר שהיה נהדר, כעת נדאר, אלא מחר. הכל עבר, הכל עובר, כתבה ריקי זקן. סוף הסערה הפציע, טוב שכבר סוף הגיע. בכינו, קיווינו, חיכינו, חיכינו, שבשמיים יבינו, שכולם יאמינו, שנגיד. עבר כל שכחנו, הורדנו מסכות, זרקנו, מרגישים איך השתחררנו. רוצים להפליג, לטוס, לעוף, רוצים להזיז את הגוף. לרקוד ולשמוח ולא להתבלבל, לפתוח הכל ולהסתכל, איך הכל נינוח, איך הכל זורם.
הכל עבר, הכל עובר, היום כבר אפשר, אז בוא לבקר. הכל עבר, הכל עובר, אנחנו טובים בלשכוח מהר. הכל עבר, הכל טוב, אפשר, אז אולי תעבור. נתחבק כי אפשר, נתחבק כי מותר, נחיה את היום, נתפלל למחר. הכל עובר, הכל עבר, כל זה נגמר, תהיה מאושר. אל תחכה למחר, היום כבר אפשר, תהיה מאושר. הכל עבר, הכל עובר, היום כבר אפשר, אז בוא לבקר. הכל עבר, הכל עובר, אנחנו טובים בלשכוח מהר. אל תחכה למחר, היום כבר אפשר, אז תהיה מאושר. אנחנו גיבורים, כתבה ריקי זקן. אנחנו לא פוחדים מהרים גבוהים, הם יכולים להבעיל אותנו רק לרגע, אחר כך מתרגלים. אנחנו לא פוחדים לנשום אוויר פסגות מלא ריאות, לטפס לגובה ולהיות רק צופים וצופות. לא נעמוד על קצה ההר ולא נחפש נחל נובע במדבר. נתאים את עצמנו לשמש החמה ולעלים הנופלים, כי אנחנו יכולים. אנו משתנים מזמן לזמן, מכאן לשם ומנושא לעניין. יש בנו רצון טוב ויש לנו יכולת לרוב, וכלום אותנו לא יכול לעצור, כי כל אחד מאיתנו הוא גיבור. אנחנו לא פוחדים מתרגילים קשים, הם רק נראים מסובכים, מתאמצים עוד קצת ומצליחים. הקו הישר תמיד בטוח וקצר, אנחנו לא פוחדים משום הר, הוא לא יכול לעשות לנו דבר. אנחנו לא נשברים כי אנחנו גיבורים. אותנו אי אפשר לשבור, כל אחד מאיתנו הוא גיבור. ילדים של שנות ה-2000, כתבה ריקי זקן. אנחנו ילדים של שנות ה-2000, למדנו מהי מגפה, ראינו טילים בשמיים ואיך פחד מביא דמעות,
לעיניים. מה אתה לקחת? ומה אנחנו נספר על שינוי אפשר? להתגבר. הדלת הסגורה נפתחת וכולם נושמים בנחת. חלק שמעתי, הם אמרו בקול. אם עברנו את זה, נעבור את הכל. זה לא סתם קרה, כלום לא סתם קורה, ואם כך זה, אז לפחות ננסה להפיק משהו טוב מזה. נהיה הראשונים לומר, גם הפחד נגמר, היה שיעור נהדר. נתגבר, לא נרשה למצב להתהפך. נשמור על איפוק, לפעמים על שתיקה, כי אנחנו רוצים שלום ולא מלחמה. נהיה הראשונים לומר כן לשינויים. ללמוד מרחוק זה נחמד, אפילו רק ליום אחד. על גלים גבוהים עולים, כי אנחנו יכולים. אנחנו ילדים של שנות ה-2000. נהיה הראשונים, נהיה מוכנים ללמוד מהחדר או ללמוד בחצר. ללמוד לבד עם ספר, או ללמוד עם חבר. להיות שמח, כי בכל רגע שאתה שמח, אתה מנצח. השינוי מחכה לכולם. בפתח נזרע ויצמח לנו פרח. יש ארץ, יש שמיים, ביניהם יש אותנו, הילדים של שנות 2000.